האם מותר לילדים לשחק בכלי נגינה בשבת? יש לנו כלל, ילד מעד גיל 3 מצווים להפרישו מאיסור, למרות שעדיין אין דין חינוך, אבל איסור אסור לה לעשות. אכן, אם רואים ילד מעל גיל 3 שמדליק ומכבה את האור, או מנגן בכלי נגינה וכדומה, צריך להפריש אותו ואסור לו לעשות את זה בשבת. אבל אם הילד מתחת לגיל 3 והוא מנגן בכלי נגינה, מצד ההלכה זה בסדר און שבת, אבל צריך להיזהר משום כבוד שבת, שלא ישמע מוזיקה מיותרת בשבת, להפריש את הילד. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.